מה קורה חבר'ה? ברוכים הבאים לפרק חדש של... את האמת, לא היה לי עד עכשיו פרקים מהסוג הזה, כאילו של אנבוקסינג והכל, אז אין לי מושג איך אני עומד לעשות את זה, אבל אני פשוט אנסה לעשות את זה רגיל, כאילו שאני מסקר את המוצר וזה, אבל זה לא סתם אנבוקסינג, זה אנבוקסינג ממש מטורף, זה של RTX 2080. זה לא היה כזה זול, נחכיתי המון זמן שהמוצר הזה הגיע, ולכן עכשיו אני ממש שמח שאני יכול סוף סוף לעשות אנבוקסינג הזה. טוב, אני מאמין לך שאני פשוט אפתח את המוצר, אראה מה יש בו, וזהו, ונתחיל לבדוק אם הוא עובד על המחשב, ונראה את ההבדלים והכל. בואו נתחיל. וואו! וואט! מה זה? אני מבקש לראות את העכבר. נראה שהמחשב שלי לא יכול להריץ פרפקט, הכל בלי כרטיס גרפי. תראו את הדגל בפינה, זה ממש. כמו נייר ותוסף עם הפריים האלה, אתה מדהים על זה. ולחלוקר, וואי, דברים זיתה כל כך לאט. אני פשוט לא יכול לראות כלום, הכל תקוע, הכל גם, כל החלות שמתחת למסך, שאתם לא רואים, פשוט הכל רופץ. אוקיי, אני אתחיל לשחק. רק, וואט, אומייגד, תראו פינה. 4-5 פריים לשנייה, וואט. אומייגד. אוי גאד, 5 פריים לשנייה. אוקיי, לפחות זה התחיל. וואט, 6 פריים לשנייה. אוי מלא, וואה, אך, זה כואב בעיניי. אי מלא, תעשה אותו ויראה לי לייצא מזה. וואט. אני לא חושב שהקרדיס גרפי שלי הצליח להתגבר מעל זה, כאילו קרדיס גרפי טוב, כן, אבל 5 פריים לשנייה, תראו, הכל תקוע, אני בקושי יכול לפתוח גליידר. טוב, אני בחוץ, החבר'ה אני בחוץ. זה לא יגיד, הסתכלו, כאילו סבתי הכל על אולטימט, אבל עדיין נראה שזה אולטימט זה too much גם בשביל מחשב. גם לי זה גם עושה בעיה באינטרנט, אני לא יודע אם זה קשור לבעיה באינטרנט, אבל כן. טוב, אז אחרי שראינו איך המחשב שלי מתמודד עם פורטנייט בלי כרטיס גרפי, כאילו זה פשוט היה הזוי, 5 פריים לשנייה, בקושי הצלחתי לראות כלום, זה עושה לי חתיכת כאב עיניים. אז עכשיו הגיע הזמן לעשות לשחק פורטנייט על אותו מחשב, באותו מצב של הכל על אולטרה עם הכרטיס הגרפי, ולכן הצליח להתקין כרטיס, אז בואו נלך להתקין אותו. טוב חבר'ה, אז כמו שאמרתי לכם, באמת היה לי הרבה סיבוך עם הסרטון הזה ספציפית, ולכן גם הקבצים שבהם עשיתי את האנבוקסינג האמיתי לקופסה באמת נמחקו לי, ואין לי איך באמת לשחזיר, פשוט להוציא את ה-RTX מהמחשב, זה יהיה חתיכת סיפור, אז אני אנסה לעשות אנבוקסינג שיהיה בערך כמו האנבוקסינג הקודם, בואו פשוט תזרמו איתי ונראה מה יהיה. טוב, אז זו הקופסה, לא יודע אם אתם רואים אותה, כי המצלמה בערך בגובה של התנים שלי. אז זה נראה, ככה נראית הקופסה. מה שחשוב שזה בעצם הקופסה הרגילה, אני פשוט אסביר לכם בעל פה, כי יש בעצם הרבה סוגים של קופסאות של RTX, וזה בעצם הקופסה הרגילה בלי שום שיפור עיבור, ובסיבה שבחרתי דווקא אותה, כי אתם מקבלים עוד 3 משחקים שנראה לכם. תראו, מקבלים אותנו 3 משחקים, מקבלים Anthem, Battlefield ומטרו אקסודוס. בתוך הקופסה אין כל כך דברים חוץ מטה RTX עצמו, אז אין סיבה שתנראה לכם, זה פשוט נפתח ככה. אפילו סגרתי את זה הפוך. יש כאילו את זה, שזה חסר תועלת, ויש את זה, שזה בעצם מתאם בין HDMI ליציאה הישנה. אבל אל תדאגו, יש לי עדיין סרטונים של RTX עצמו, איך שאני מתקין אותו וזה, אז נסתפק בזה, כי באמת אין לי עוד דבר אחר. בכל זאת, פעם ראשונה שאני אעשה אנבוקסינג, לא הכל יוצא 100, וזהו חבר'ה, בואו נתחיל. טוב, עכשיו אנחנו פותחים את זה, אתם רואים את זה בניילונים, ועכשיו אנחנו מכנסים את זה לתוך המחשב הזה. טוב, אז מצטרך שיח. לפתוח את זה לפני שמחליפים את זה למחשב ו... נזהר על החלקים שעשים מזהב. כן, מסתבר שזה עשים מזהב וזה, אני מניח שזה אפשר להשאיר. הנה עכשיו בדיוק אנחנו מחברים את הקבלים, כמו שאתם יכולים לראות זה נמצא כאן, הנה כאן זה האלה שאני אסובב וכאן זה מעבד וזהו, עכשיו בוא נבדק שזה עובד. שימו לב, אנחנו נראות כאן בלמעלה של המסך וכאן את ה-FPS. פעם שעברה לא היה לי את זה כי פשוט לא, זה לא עבד לי, לא יודע עכשיו בדיוק שאתם נקדיס גם הדברים האלה עובדים לי. שימו לב, וואו, פשוט תראו איזה יפה זה, וואו, תראו איזה יפה זה, וואו, תסתכלו אותו, לא שמתי לב לפרטים, תראו, יש לו שינוי בכחול בברך, דברים שלא שמתי לב קודם. אומייגאד, oh
תראו, אני לא יודע אם זה רק אני, אבל זה נראה הרבה יותר שאתם מסכימים אליי עכשיו. טוב, אני כמובן אקח את מלך הגרח, אין, שימו לב, אומייגאד, חבר'ה, אומייגאד, זה עומד על 200 FPS. פעם שחפה זה עמד על 4, אבל באמת זה לא חוכמה, כי לא באמת שיחקנו. עכשיו אנחנו באמת נשחק, נראה כמה FPS זה נראה את השיפור. וכאילו זה, זה גם בלי אוברקלוקין הדבר הזה, כאילו, אני לא יודע כמה מחר שאני מתאמץ, אפשר לבדוק את זה. אוקיי, אז וואו, זה לרגע היה על 400 FPS? יפור. וואט? אומייגאד! או, אשפעתי לייק, מורה. פעם את ג'אנק. שימו לב, חבר'ה, אוקיי, אוקיי. אין לי רגע זה. רגע, 200 FPS. פעם אלה, אני אלמד. וואט! טוב, בואו ננסה לקפוץ. אומייגאד, חבר'ה, 60 FPS. בואו רק נפתח, נראה כמה המחשב מתאמץ בינתיים. נעשה ככה, נעשה GPU. ונראה כמה הוא מתאמץ. נשים את זה כאן. טוב, אז המעבד שלי בינתיים על 50%. אני אפילו לא יודע, תראו. וואט! אומייגאד, חבר'ה, זה 100 FPS! תראו גם כאן למעלה אפשר לראות. אין לי מושג מה זה כל המקומות האלה, פשוט תנחת כאן למטה. בשקט. בשביל לך להפריע לי. חבר'ה, זה שיפור של... שיפור של 3,000%. תבדקו אותי חבר'ה, סיפור של אזור 3,000%. אומייגאד! רק באמת בוא נבדוק שאני לא מחרטט שהכל על אולטרה. כן, הנה. הכל זה, וגם שימו לב, שמתי את זה על אוף. שזה אומר שזה ייתן יותר מ-60 FPS, המסך שלא יכול לרדת יותר מ-60 FPS. אבל זה בעצם מה שזה מציג, זה מציג 150 FPS. טוב, יש לנו שחקתי פורטנייט מאז העדכון גרסה, אני לא יודע מה קורה אם נופלים ללבה. זה מה שקורה. אני מניח שפעם מי שנפל על הבא נשרף, ואז אנשים חשבו שזה אובר פאוור. אולי בגלל שאני מלך הקרח הזה אני לא נשרף. וואי, זה נראה כמו המקום הוא במלך האריות. אוי, AR ירוק, מתי זה? אוי. Hello darkness my old friend. I've come to talk with you again. קארמר בסיס, שאגי מספיק, איי מריה בן. אז טוב חבר'ה, זה התוצאות, כאילו אומייגאד, שיפור של 3,000%, וזה אפילו לא הכל, כי אם אתם שמים לב באמת במנהל לסומים שהפעלתי פה, אז רק 50% מהמעבד שלי עבד. הבעיה של המעבד שלי, לא מעבד הגרפים, המעבד שלי לא מספיק חזק, סך הכל ה-5, עדיין לא קניתי מעבד, אני מעבד עם המעבד הישן שלי, אני עדיין לא החלפתי ל-i7, ולכן המעבד הגרפי שלי ניצל רק 50% מהכוח שלו, זה שיפור של 3,000%. אין לי כאילו ברירה אחרת חוץ מלהמליץ לכם את ה-RTX הזה, למרות שאני לא יודע, כי יכול להיות שאני מתלהב ככה פשוט בגלל שזה המעבד הגרפי הראשון שלי, אבל עדיין, 50% בשביל 3,000% שיפור, זה פשוט מטורף. זה ממש ממש מגניב, וזה אפילו לא הפעלתי את ה-RTX, כאילו זה אמור לראות הרבה יותר טוב, כי אני רוצה עכשיו להכין סרטון שבו אני באמת משחק משחקים יותר חזקים עם ה-RTX, שבו אני באמת יכול לראות את ההבדל גם באיכות שהמשחק יראה הרבה יותר טוב, כי אני לא יודע, אמרתי לכם, אני גם קיבלתי את המשחקים שאתם יכולים לראות כאן על המסך, שקיבלתי את המשחקים שלי, ותבואי משחקים די טובים, אבל כאילו לא יש RTX, זה ממש מגניב. בפוסט שהעליתי אתם אמרתם שאתם רוצים שאני אשחק בבטלפילד 5, ובו אני אעשה את ה-RTX והכל, ואני אראה לכם את זה. אני ממש רוצה לבחון את הקדיס הגרפי שלי, אני קצה גבול ליכולת שלו, אני רוצה לעשות אוברקלוקינג וכולי וכל מיני דברים, כן, אני רק צריך להחליף מהבד, אבל בינתיים זה כאילו אומייגאד, שיפור מטורף, ולכן סוף סוף אני אוכל עכשיו להתחיל לשחק במחשב. אז אם אתם רוצים לשחק איתי, קישור לדיסקורד שלי בתיאור הסרטון, כי שם אני בעצם משחק איתכם, לא כמו בפארטי בסוני, הפארטי זה בעצם בדיסקורד, אז אם מי רוצה לשחק איתי, שייכנס לתיאור הסרטון, ושם ייכנס לדיסקורד ויוכל לשחק איתי. אז זה הכל לכאן חבר'ה, מקווה שנהנתם מהסרטון, אז אל תשכחו להשאיר לי לייק וסובסקרייב, תגידו לי מה אתם רוצים שאני אעשה, אולי אתם רוצים שאני אעשה עוד אנבוקסינג, אני לא יודע, כמו שאמרתי, זה פעם ראשונה שאני עושה אנבוקסינג, אז לא בטוח שזה יצא הכי טוב שבעולם, אבל בכל מקרה, מקווה שנהנתם, ויאללה ביי. Surprise, motherfucker. Turn down for what?